לא הבנתי מה זה הפיצוץ הזה. קיבלתי איזה עדף מסוים, הרגשתי איזה משהו, חשבתי שקיבלתי מכה. אחרי זה ראיתי שהחולצה שלי מתחילה להיצבע, נהיה לי כל החולצה נהייתה דם. הורדתי את החולצה, הורדתי את הגופייה, ואז הבנתי שבעצם נכנס לי רסיס של ברזל. מאושפז במצב בינוני בבית החולים. לא כך תיאר שמעון שהוא יסיים את חגיגות חתונת חברו לישיבת אורחות החיים, שהתקיימה אתמול בלילה בבני ברק. חבלנים של המשטרה אמרו לי שהם לא מכירים את הנפץ כזה עם סוג של מתכת. מה שקרה זה כנראה שהוא הכין את זה בצורה פיראטית, הילד. הוא כנראה רצה לעשות זיקוקים, רק זה לא, הברזל לא תפס את החום והתפוצץ. והעיף חתיכות לכל הצדדים. 10 דקות לאחר שחתן יצא מחדר האיחוד, אחד הילדים המקורב לחתן החליט להעלית עוד קצת את האווירה. הוא הדליק קונפטי משולב זיקוקים שהביא מביתו, אך המתקן המאולתר התפוצץ ופגע באורחים העמומים. אנחנו היינו ממש בשיאו של האירוע, ככה שמחנו עם החתן, פתאום אני מגלה שגם אני בעצם נזוקתי מהפיצוץ. זה היה רגע מאוד מאוד מפחיד, כי היה רעש, המולה, אני רואה פצועים לידי, זה היה מראה דבר כאילו ממש. נכנס לי בבטן רסיס די גדול, נכנס לי בין השרירים, כמעט זה הגיע למעי. הרופאים אמרו שאם השריר היה קצת פחות חזק, זה כבר היה נכנס גם בתוכו. וזה היה גורם לנזק חמור, וזה היה צריך ניתוחים וטיפולים קשים. השימוש המסוכן בנפצים וזיקוקיים פופולרי בעיקר לפני חג הפורים. מדי שנה נערים נפגעים ומסכנים את חייהם ואת חיי הסובבים. גם שמעון יודע שהפציעה הייתה יכולה להיות חמורה בהרבה. עכשיו זה עבר את החליפה. יש לי אפילו עדיין רואים את החור פה. עוד לא קניתי חליפה חדשה, אז יש פה, זה עבר את החליפה, נכנס עכשיו, אם זה היה נכנס לפני החליפה, זה גם, זה עובי משמעותי. יום לפני זה חבר שלי, די בהפתעה, אמר לי, בוא נלך לינוק על הרב שלמה יהודה בארי. זה מאוד שימח אותי בעצם, היו קבוצה של 3 בחורים, הגעתי לרב, נכנסתי, ואז ביקשתי בעצם ברכה בשביל... לברכה לזיווג הגון. ואז הרב הביא לי כמו תפילה כזאתי של להתפלל. הרב הגיש לי, לקחתי את זה, קיפלתי את זה ל4, שמתי בכיס. ובעצם כמה ימים אחרי זה, אחרי שהשתחררתי מהבית חולים, לבשתי את החליפה בחזרה, ואז אני מוציא את התפילה ואני רואה שזה עבר דרך החור, אז זה עבר דרך הכיס הפנימי, פשוט חורר את התפילה ועבר לי לבטן. זה אומר שזה, כאילו המילימטר הזה, זה גם היה, כל דבר היה פה משמעותי בעצם, והתפילה שזה עבר, זה גם עצר את הרסיס עוד קצת, והם אמרו שזה נוגע, כאילו אם זה נכנס טיפה, מיד צריך ניתוח. זאת אומרת שהם לא ידעו להבחין האם זה נכנס או לא נכנס, מרוב שזה היה למילימטר. זה היה ממש על זה, הם אמרו לי שהיה לי כאילו בין נס גדול לנס גדול מאוד. אני מרגיש דבר ראשון שבזכות זה שהייתי אצל הרב, זה כבר נתן לי איזו שמירה מסוימת. ראינו את זה בצורה חד משמעית, ממש כשזה עבר דרך התפילה, שזה בעצם אחד הדברים ששמרו עליהם, ברוך השם. שהיה לו את התפילה של הרב בכיס. הוא נשוי, התחתן עכשיו, נכון? ראיתי לך את התפילה שלי, נכון? לאחותי. מה אתה שמרת עליה? והיא הרב דימטר, היא זה שעצרה את הדקות הכיס, והיה לי פה גם את המלח של ספירת העומר. וזה הברזל חדר דרך כאן, אין לי פה את החליפה הזאת, וזה חורר את שתי הדברים האלה. הם אמרו לי זה עומד על זה, הם לא נתנו לי לאכול יום שלם כדי שאם זה באמת כן פגע, אז יכניסו אותי לניתוח שלי. וזה כלום, על המילימטר כאילו זה נעצר. אין שם כרטיס. שמח לשמוע, שמח לראות אותך, יש לך חברים טובים שאוהבים אותך מהישיבה, חתונת הנפצים. בחור יברך אותך וישמור אותך ויתן לך חיים טובים ושמחה ושתמשיך איתו להעיר תורה, לשמוח ולעבוד את השם לך.